היה כפרי אחד, באחד מהכפרים, שהיה לו חמור, ששיבש אותו בצורה מאוד מאוד משמעותית. חמור מאוד נאמן, סחב איתו מסעות, לקח אותו בעגלה, את כל הדברים שהיה צריך לסרוב הוא סחב לו. חמור, אבל חמור נאמן. כך במשך עשרות שנים. יום אחד החמור הזה כבר הזכיר, גם חמורים מזכירים לפעמים. הלך הכפרי, אולי המשופע בכסף, וקנה לעצמו חמור אחר, צעיר, רענן. טוב, לחלקל שתי חמורים הוא לא יאכל, מה הוא יעשה? החליט שהוא נפרד מהחמור הישן. חמור חדש, הוא צריך אותו לכל העבודות שלו בשדה, לכל המסעות, ללכת, זה הרגליים שלו. אבל מה עושים עם החמור הישן? נפרדים ממנו. אבל הכפרי היה לו סוג של הכרת הטוב. אנחנו הרי יודעים שמשה רבנו לא יקרא ליאור. למה? בגלל שבמכת דם, במכת צפרדע, כיוון שהיאור הציל אותו. ובדין הכרת הטוב, משה לא מכה על היאור. מה זה קשור? ואם תכה על היאור, מה יקרה ליאור? היאור ייפגע. אם תכה על היאור, היאור ייקח את זה ללב. כשאני לא מכה על היאור, כי היאור עשה לי טובה, זה לא כדי שהיאור לא ייפגע. לחזק בבן אדם את הרגש של הכרת הטוב. הכפרי שלנו, היה לו רגש הכרת הטוב? כלפי החמור שלו, מה עושה? החליט שהוא שלח אותו ליער, בלי עבודה, בלי עול, בלי כלום. לך ליער, תהנה, תאכל, תשתה, תהנה מהאוויר, מהחופש. אבל הבעיה שביער ישנם סכנות, יש חיות טורפות, יש חיות יותר חזקות ממנו, שהחמור הוא לא יודע להתמודד מולה. אתם יודעים, האפשרות להתמודד זה או בכוח או בתושייה. פעם שמעתי שהיה איזה אחד שהיה לו כלב, וגם אותו סיפור החליט שהוא שלח את הכלב, גמרנו, כבר לא יוכל להחזיק אותו, שלח אותו ליער. טוב, הכלב הולך ליער, נהנה, איזה אוויר, שמש בין העצים, ציוצי ציפורים, פלג מים לידו, החיים היפים. פתאום הוא שומע רישרוש בין השיחים. הוא מסתכל, הוא רואה נמר. נמר מסתכל עליו, כלב כלב, אבל הוא יודע בדיוק מה זה נמר. הלב שלו צנח. מה הוא יעשה? להילחם בו הוא לא יוכל. לברוח הוא גם לא יוכל, הנמר יותר חזק. מה עשה הכלב? ראה שם איזה עצם. ראה עצם. החזיק את העצם, ואמר בקול שהנמר מאחורה, שמתקרב אליו לאט, שהנמר ישמע, וואי וואי, איזה נמר טעים זה היה? איזה נמר טעים זה היה? הנמר רק שמע את מה שהכלב אומר, מהר מהר עשה אחורה פנה, אוי ואבוי לי, רק עשה לי להיכנס לשיניים של הכלב המשונה הזה. ברח, למעלה, על הענף ישב קוף. הקוף ראה בדיוק מה היה. ראה את הנמר מתקרב, ראה את הכלב מפחד, הוא ראה את איך שהוא עבד עליו, הקוף אמר, זה לא יעבור לו בשתיקה. אני איך לנמר, אני אספר לו בדיוק מה היה. טוב, הקוף מדלג מענף לענף, ורץ. מגיע לנמר, אומר, תקשיב, אתה מאמין לו? אתה עושה צחוק? בוא אני אספר לך בדיוק מה היה. הנמר שומע את זה, אומר לקוף, ככה הוא עשה לי. בוא, שב לי על הגב. בוא, תראה מה אני עושה ממנו. מתחיל לידור חזרה לכיוון הכלב שם ביער. הכלב, עד שמסדיר את הנשימות שלו, מהטראומה שעבר מקודם, הקדוש ברוך הוא עזר לו, פתאום הוא שומע את הנמר מתקרב, ואת הקוף שהוא ראה מקודם על העץ, יושב לו על הגב. הוא כבר הבין מה קרה פה. הוא כבר הבין שהוא אבוד. מכאן בחיים הוא לא יצא. אבל תושייה זה תושייה. מה עשה הכלב? הסתובב עוד פעם, מפנה להם את הגב. מפנה להם את הגב. מחזיק את העצם, ואומר, איפה הקוף המעצבן הזה? כבר מזמן אמרתי לו להביא לי עוד נמר. הלך, לא חזר. הנמר שמע את זה, ברח. החמור שלנו,
זה נקרא, אגב, שמעתי את זה פעם איזו הרצאה, את הספור הזה שספרתי, שרוצים להגיד מה זה תושייה, מה זה תושייה, מה זה נבון, כמה אדם צריך באמת את הנושא של חוכמה. אבל בואו נחזור עלינו. החמור הולך ליער, הכפרי ידע, הוא יהיה אבוד. מה הוא יעשה? הכפרי החליט שהוא עושה לו טובה, הוא משקיע כסף בשבילו. הלך, הזמין אורות של כל הבעלי חיים שיש ביער. צבוע, נמר, טיגריס, אריה, לוויה, זה, כל החיות טרופות. הלך לאיזה חיית מומחה, הרכיב לו בגד שמורכב מכל האורות של החיות, לפי מידה של החמור שלו. הלך הכפרי, הלביש את החמור בבגד הזה, שלח אותו ליער. החמור לא יודע מה הוא לבוש. הוא הולך ליער. מגיע ליער, התחיל לאכול, לשתות, ליהנות. פתאום, יש רוש בין השיחים. מסתכל, הוא רואה צבוע. צבוע בחיים לא רק כזו חיה משונה. בחיים. מסתכל, בא לטרוף אותו מכל הכיוונים. פתאום הוא רואה שיש לו איזה אור של צבוע. בתוך הזה, הוא אומר, תגיד לי, מי אתה? חמור קראת את הפואנטה. הוא התמלה, החביא את הפחד בלב פנימה. אומר, תקשיב, תדע מי אני. סבא שלי היה צבוע, אכל פה את כל האריות בסביבה. אתה יודע? אני הנכד שלו. הצבוע שמע את זה, לא התחל, לא מתעסק, ברח. זו הייתה המטרה של הכפרי, לדאוג לו להגנה. ממשיך הלאה. פתאום נמר. הנמר מקיף אותו מכל הכיוונים. פתאום הוא רואה אור של נמר. תגיד לי, מי אתה? אומר לו, אתה חמור. אני, סבא שלי, נמר, אכל פה את כל הטיגריס עם הסביבה. אתה, מה אתה? אני הנכד שלו. אתה הנכד שלו? וואי וואי, איך אני לא מתעסק. ברח. אחרי כמה שעות, טיגריס. הגיע, קיצור, כל החיות הטרופות שאנחנו מכירים. משהו פה לא הריח פה לחיות, אבל הגיע פה איזו מפלצת מוזרה. הגיע פה מפלצת מוזרה, באים לאריה. אומרים לו, אדוני המלך, אתה המלך החיות, אנחנו פה ביער, משהו פה חדר פה פנימה לרשות שלנו, משהו פה מוזר, תברר, יש לך אחריות על היער. אמר המלך החיות, אמר האריה, אני אבדוק את העניין. שלח, סליחה, שלח האריה את השועל. שועל, שואל הוא פיקיח שבחיות, ככה, אגב, זה לא בדיוק נכון, אבל חז"ל משתמשים הרבה במשלי שואלים להביע את הפיקחות. בא השואל, אומר למלך, אני אתן לעצמי את המשימה לברר אחת ולתמיד מי זה הדבר הזה. הולך השואל, מחפש ביער, חצי יום, יום, יום וחצי, יומיים, אחרי יומיים הוא מוצא את המפלצת המדוברת. מסתכל מכל הכיוונים, נמר, טיגריס, צבוע, אריה, היפופוטם, מה? אומר, תסלח לי בבקשה. המפלצת הזו, החמור, מפלה לה את הראש, כן, מה? איך שהוא רואה שועל, סבא שלי? שועל, רגע, מי אתה? אומר לו, החמור, מי אני? סבא שלי היה שועל שהרג פה ואכל את כל הנמרים בסביבה, אתה יודע? אני הנכד שלו. אמר לה, שואל, כן, לא. לא הבנת. לא מי סבא שלך. מי אתה? חמור, לא, לסיטואציה הזו, לא התכונן. אמר לה, חמור, לא, בסדר, לא הבנתי. סבא שלי, שואל, אמר, לא, עוד פעם. לא מי סבא שלך, מי אתה? טוב, חמור חושב, אומר, מי אני? אני חמור. אמר לה, שואל, אתה חמור? בום, טרף אותו. שלום על ישראל. מה הרעיון, רבותיי? כל אחד מאיתנו יש לו תפקיד. כל אחד מאיתנו יש לו שליחות. טוב, נעצור בן אדם, נשאל אותו, תגיד לי, מי אתה? איך אתה מגיע לעני שבתוכך? איך אתה מגיע לעצמך? מה אתה עושה עם התפקיד שלך בעולם? אני... אתה שואל עליי, סבא שלי היה רב,
סבתא שלי, לא מה סבא שלך, סבא שלך היה רב, מועל, שוחט, מה אתה? אני? אני יהודי טוב, ברוך השם. מה, אתה יודע, אתה מה ייחוס שלי? רבותיי, לא מה ייחוס שלנו, מה אנחנו? מה אנחנו? האם אנחנו דואגים לעצמנו? האם אנחנו מממשים את הייעוד שלנו? או שאנחנו נסמכים ונשענים על סבא שלי, על אבא שלי, על אח שלי, על כולם חוץ ממני? אתם מכירים את האלה שבסלח לנו כי חטאנו? בכלל לנו כי פשענו? ב-18 הם מכים על החזה, אבל לא שלי. כי חטאנו, בום, זה של ידי. כי פשענו, בום, בום. אל תקיע על החזה של מישהו אחר. תקיע על החזה של עצמך. היה אחד שפעם מכר ספרים. מכר ספרים של מי? של החפץ חיים. הלשון הרע. הפרנסה שלה הייתה, שהוא היה עובר בבניינים, עובר מדלת לדלת, שואל, יש לי פה ספרים למכור, של חפץ חיים, אתם צריכים? טוב, אנשים קנו, קנו. יום אחד, הוא עולה לקומה העליונה באיזה בניין, פותח לבן אדם, זקן גדול, כן כבודו, מה כבודו צריך? הוא אומר לו, אני מוכר ספרים של החפץ חיים, נגיד לשון הרע. אומר היהודי שם, לא, תודה, תודה, תודה שבאת עד אלה. אנחנו לא צריכים את הספרים האלה, ברוך השם. ברוך השם, אנחנו מסתדרים. אבל השכן מלמטה? וואי, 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 וואי. כמה לשון הרע הוא מדבר? אתה חייב להביא לו את זה. הבנו את הרעיון. הוא בסדר, הוא בסדר. אבל השכן למטה, הוא צריך את זה. יש בן אדם יותר נגוע מבן אדם כזה? התורה הקדושה, צריכים לדעת, פרשת חוקת, שאנחנו רוצים לממש את הייעוד שלנו, שאנחנו לא רוצים לסמוך לא על סבא שלנו, לא על אבא שלנו. אתם מכירים את הסיפור עם המוכר פלאפל? נכנס אליו אחד, נכנס לחנות פלאפל. הוא רואה איזה מוכר עם קוקו, עגילי, בכל חור בפנים שאתה בא. הוא אומר לו, תגיד לי, מה ההכשר פה? אתה מכיר את הסיפור? הוא אומר לו, המוכר, מה ההכשר פה? אתה לא רואה את הבבא סאלי על הקיר? הוא אומר לו, אם הבבא סאלי היה מוכר פה, ואתה היית תלוי על הקיר, הייתי שמח עליו. שזה הפוך, זה קצת בעיה. אנחנו לא יכולים לסמוך עליו ועליו ועליו ועליו, על עצמנו. אם אנחנו רוצים לממש את הייעוד שלנו, צריך לדעת להתבטל. התורה הקדושה, זאתי התורה. זה קיבלנו מסיני. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ואליה אני צריך לשאוף. אליה אני צריך להגיע, ואותה אני צריך ללמוד. בלי חשבונות, בלי דברים. הרי מה קורה? אם אנחנו יודעים ומרגישים שיש לנו תפקיד בעולם, באמת, אז אין סיבה שלא נרצה, שלא נצעד בכיוון לקיים אותו. למה אנשים עושים לעצמם הנחות? אנשים לא מספיק חיים את העובדה הזו, את המתנה הזו שקיבלנו מבורא עולם. אנשים חושבים שבאנו פה לסחרחרה, לחם עבודה, קימה, ריצה, ספורט, טק, עבודה, קימה, ריצה, בבית כנסת, במובן זה, אבל רבותיי, בואו לא נחיה ליד החיים, בואו נחיה את החיים עצמם. הקדוש ברוך הוא, את זה אנחנו רואים, ברש"י הראשון בתורה, בפרשה שלנו. וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, זאת חוקת התורה. שציווה השם לאמור, זאת חוקת התורה. אומר רש"י במקום, לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל לומר, מה המצווה הזאת? מה הטעם יש בה? פרה אדומה, אני רוצה פרה כחולה, מה תעשה לי? מה לא טוב? מתארת את התמאים ומתמה את הטהורים. מה עשה החוקים האלה? כבד את אביך ואת אמך. אני מבין. ואהבת לרעך כמוך. בכלל מבין. מפני שיבה תקום. יאללה. איזה תורה מתוקה יש לכם. פרה אדומה. תעצור, תסביר.
אין תסביר. מי שואל את השאלה הזו? השטן ואומות העולם. זה אומר רש"י. מה טעם יש בה? אני רוצה שם פה לידי, תפשט לי את התורה. יתאים לי טוב, לא יתאים לי לא טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, לכן כתב בחוקה, גזרה היא מלפניי, ואין לך רשות לערער אחריה. אין לך רשות לערער אחריה. גזרה היא מלפניי. בואו נבין, אנחנו צריכים לקיים את התורה, לא כי בא לנו, לא כי אנחנו מבינים. תשמע זה, תשמע, נשמע לי הגיוני. אפשר להוכיח לבן אדם, תורה מן השמיים, יש סמינרים, כל מיני ארגונים, באמת, עושים נפלאות. אבל הבסיס צריך להיות דבר אחד. התורה זו הקלה. איך כתוב אצל, בפרקי אבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לא מקרב את התורה לבריות, לא. בוא ננגיש את התורה. בוא, אני רוצה שתקיים, בוא. בוא תראה, את רואה, אני אנסה להסביך את ההיגיון. בוא תראה, זה נראה לי גם אפילו, זה יתקבל לך על השכל, כדאי לך, בלי כדאי, בלי יתקבל, בלי כלום. גזרה היא מלפניי, ואין לך רשות להרע אחריה. התורה הקדושה, אין לנו אפס קצהו של השגה בה. זכינו לגעת בה, זכינו לגעת בשולי גלימתה, תגיד תודה. זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו פה, זאת חוקת התורה. וממילא, כשאנחנו מבינים עם מה אנחנו מתעסקים, אנחנו מתבטלים לזה. אין לנו חשבונות! למה יאמרו הגויים? נכון? יש הרבה דברים שאדם לא מבין. למה יאמרו הגויים? אנחנו לא שואלים למה, אנחנו שואלים מה. מה השם רוצה? דע מה השם אלוקי השם עמך. מה השם אלוקי השם עמך? לא למה. שטן ואומות העולם מתחילים לחשבן. תגיד לי, למה ככה? ומה ההיגיון שיש בה? שום דבר. אנחנו קטנים. בקושי נראים, זוכים לגעת בשכל החילוקי ששייך. תודה לך, השם. תודה שנתת לנו את המתנה הזו. ואם אדם יודע עם מה הוא מתעסק, אז הוא מתבטא לזה. הוא שמח מהזכות הזו. אם הוא שמח מהזכות הזו, אז הוא יעשה את כל מה שיכול, כדי שהוא עצמו יצמח. לא שיסמוך על סבא שלו ועל אבא שלו. לא שיגיד סבא שלי היה הרב, או כמו במשל שהבאנו עם החמור, סבא שלי היה נאמר, מה אתה? והיות שאנחנו, ברוך השם, נבונים, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, וכולנו רוצים לעשות באמת את רצונו של הקדוש ברוך הוא. וזה אני אסיים. אז אנחנו יודעים שזה התפקיד שלנו, ואליו אנחנו נצעד. ואליו אנחנו נשאף.